פרופסור אייל וינטר הוא כלכלן בעל שם בינלאומי, הוא עושה בכלכלה התנהגותית, זאת אומרת בענף הזה שהוא בין פסיכולוגיה לבין כלכלה. מה מניע אנשים לעשות ככה וכו'. הוא משמש כראש המרכז לחקר הרציונליות באוניברסיטת תל אביב וחיבר את הספר הזה. האוניברסיטה העברית. האוניברסיטה העברית, סליחה. רגשות רציונליים, איך הרגש מצליח במקום שבו השכל נכשל. אז רגשות רציונליים, לכאורה, זה מילים, מונחים הסותרים, זה מיני הווי. נכון. מה זה רגש רציונלי? רגש אמור להיות בלתי רציונלי. זה בדיוק הנקודה, ירון. אני בספר הזה מנסה קצת לשנות את התפיסה שלנו לגבי רגשות. אנחנו בדרך כלל חושבים על רגשות שהן תופעות שמרחיקות אותנו מהאינטרסים שלנו, שכשאנחנו נתונים בהם, זה עובד נגדנו, זה מביא אותנו לאותם פינות שאנחנו לא רוצים להיות בהם, ולמעשה זה לא כך. למעשה ישנם הרבה מצבים רגשיים שמשרתים את האינטרסים שלנו, אפילו את האינטרסים החומריים שלנו. אפילו מצבים רגשיים הנתפסים כמצב בלתי חיובי, כמו, נכון, כמו כעס. כמו אלבון. כמו אלבון, כמו בושה. כמו בושה. נכון. אלבון זה לא טוב, נכון? אלבון... מתי אלבון יכול לשרת? יותר טוב להיות בלתי עליב כמו ברק. לא, אבל לפעמים טוב להיות עליב. אני אתן לך דוגמה. הסמקה. אנחנו חושבים על הסמקה כתופעה מופלאה. בדרך כלל מתי אנחנו מסמיקים? כשאנחנו רוצים לקבור את עצמנו מתחת לאדמה. אבל דווקא במצב הזה אנחנו משדרים לסביבה, הנה אנחנו, תסתכלו עלינו, אנחנו אדומים כעגבנייה. למה אנחנו עושים את זה? מסתבר, ונעשו מחקרים בעניין הזה, מסתבר שכשאנחנו משדרים הסמקה לסביבה, אחרי שעשינו דבר לא נאות, הסביבה יותר סלחנית כלפינו. והתופעה הזו של הסמקה זה תופעה שנוצרה בתהליך האבולוציוני כדי לשרת אותנו. קצת דחוק, אבל אני אגיד לך, אני נתפסתי מאוד לדוגמת הכעס, אני קראתי את זה רק בתחקיר שעשו איתך, לא קראתי לצערי עדיין את הספר. אבל בכעס מספר דבר מרתק, שכשמתגמלים אנשים, אומרים להם, אם תכעסו, תקבלו תגמול. ולקבוצת אנשים אחרים אומרים, אם תגיבו בלי כעס, בשלווה, תקבלו תגמול. אלה שמתוכנתים לכעוס, מצליחים. הם מצליחים לשכנע את עצמם לכעוס, ואז הם כועסים באמת. כי הם בודקים את זה באמת. בעוד שאלה שמנסים להתנהג בשלווה, לא מצליחים. באמת. נכון. איך זה משרת אותנו? זה שאנחנו כועסים, יוצאים משלווה, איך זה משרת אותנו? כעס משרת אותנו בשני אופנים. האופן הראשון הבולט למדי, זה שכשאנחנו כועסים בסיטואציה כמו מיקוח, כמו מסע ומתן, כמו ויכוח, אנחנו בעצם משדרים לצד השני איזשהו קומיטמנט. אנחנו מוכנים לעמוד על שלנו, גם אם זה יפגע בנו. זה משרת אותנו. הבוס שנכנס לקריזה הוא משפיל את עובדיו מתוך כעס, כי הוא רוצה מהם להיות יותר טובים. גם דווקא משפיל. ואחרי זה שבאים אליו ואומרים לו, למה אתה ככה כועס? וזה הוא אומר, זה אני לא שולט בזה, אני חייב, זה חשוב לי, אני כועס. בעצם יכול לשלוט בזה. הוא לא יכול, זה הנקודה שלפעמים הוא לא יכול לשלוט בזה, ועצם העובדה שהוא לא יכול לשלוט בזה נותנת לו את היתרון. אבל כעס יש לו יתרון נוסף, משום שהוא משפיע גם על המערכת הקוגניטיבית שלנו, ויש מחקרים מעניינים שהראו לדוגמה שבמצב של ויכוח, אם אנחנו כועסים במידה מתונה, לא צריך לצאת מגדרנו, אבל אם אנחנו כועסים במידה מתונה, אנחנו יכולים לזהות יותר טוב ארגומנטים רלוונטיים לעומת ארגומנטים לא רלוונטיים. אתה הרי איש כדורסל ואחיך מאמן כדורסל. כאשר מחממים קבוצה לקראת התנגשות עם יריב, אתה מסניע עליהם את האויב. הם נכנסים במצב רצחני. אתה יכול לחשוב, רגע אחד, הכי טוב להיות רציונלי. אני שומר על איך אני אקלע ואיפה, מה, כל התכסיסים על המדלש. לא! אתה צריך... אבל החברה המודרנית, בגלל זה אני מתווכח עם ההסברים האלה, כי באמת הרי כל דבר אפשר להסביר איך הוא משרת אותנו. החברה המודרנית מקדשת את הקוליות. בוא נהיה קולים. גם כשאנחנו הכי כועסים, אנחנו נהיה קרי רוח וקולים. זה לא קולי לכעוס, להראות שהצלחת להעליב אותי, שהצלחת להכעיס אותי, זה מאוד לא קולי. אני חושב שהדבר האופטימלי זה לעבוד עם שני המערכות האלה, גם מה שעובד פה וגם מה שעובד נמצא פה, ומי שיודע לעשות את זה, לעשות את האיזון, את הטיונינג הנכון, הוא מלך. וכל מה שקשור לאינטראקציות חברתיות. אני אצדק אם אני אומר שבעצם נקודת המוצא שלך היא דרוויניסטית. כלומר, מוכרח להיות איזה צידוק הגיוני לכך שאנחנו משתמשים ברגשות. זה לא יכול להיות שהטבע מבזבז את האנרגיה הזאת שמוקדשת להבעת רגשות לבלי צורך. כנראה שיש לזה סיבה
אני הרבה מההסברים, בהרבה מההסברים אני משתמש בארגומנטים אבולוציוניים. אני עושה את זה בין היתר מסיבה דידקטית. להסביר עקרונות, הרבה יותר קל לפעמים להשתמש בגישה אבולוציונית, כי זה מאפשר לך לעשות שאלות מה היה קורה אילו. כן? וזה, וקשה מאוד ללכת חזרה להיסטוריה של 10,000 שנה ולשאול את זה, אבל זה מחדד את החשיבה. אני אגיד לך איפה מאוד שכנעת אותי, בדוגמת השידוך. שתמיד אתה שואל את עצמך, אתה פוגש אדם שניסה בשידוך והוא נשבע ואתה מאמין לו, נכון. שהוא אוהב את אשתו, אהבת נפש. זוגות חרדים, כמה פגישות, באמצעות שם לפעמים אפילו לא כמה פגישות, לפעמים הפגישה הראשונה, וזה מצב שבו... להיכנס לאהבה במצב שזה נתון לך, כן? זו תפיסה אנטי-רומנטית לגמרי, אתה מסלק את כל... לא, הם יגידו לך שהקשר ביניהם מאוד מאוד רומנטי, מאוד מאוד רומנטי. אוקיי, הקשר שלנו לפרסומות. פרופסור וינטר, תודה לכם, גבירותיי רבותיי, שצפיתם בנו, וכבר נקדים שבוע טוב.